אוקיי, שלום לכם. כשיצאתי מהבית של סבתא שלי, שכחתי את הטאבלט. אז בגלל שהגיעה קרוב אליי, אתם לא ממש רואים אותי כי יש פה טיפה חושך, גם יורד גשם ממש חזק. וואי, אולי לא תראו אותי, כי אני אומרת לכם כבר. רגע, אני צריכה לפתוח את המטריה. רגע, 3, הנה. אתם לא רואים אותי. רואים אותי? הנה. הולכת. וואי, פני עבד למטריה. וואי. הולכת ברגל. לי. טוב. אז נעשה תחמדה. רגע. עוברת פה מכונית. אז עוד שנייה. אתם לא רואים אותי. זה רק את האור. רגע. זה מתחיל פה. אני נכנסת. שלום. הבאתי את הטאבלט. יופי. אוקיי. אז קודם כל, אני הולכת לעשות לכם ערכה של קישוט כרית כזאתי, וזה של ערכה של חברה לכם יצירה, אתם רואים? יצירה, והיא של דיסני. אז בואו נפתח את הערכה. יש פה כזאת כרית סתם קוראים לה, כרית סתם. היא הולכת ותרנקטית. כרית סתם, לא באמת יושבים עליה, רק לתינוקים ודברים כאלה לתינוקים. כרית סתם. את הציפית שלה. סרטים לקישוט. כל מיני כאלו, כל מיני פייטים לקישוט. מדבקות כאלה שמגרדים עם המקל לקישוט. ודבק. אוקיי? זה דבק. אוקיי? וחשוב לשמור אותה מאחורה, כי פה יש את כל ההוראות. וגם צריך להביא משטח, צריך אתם להביא משטח קשיח. אני הבאתי של זה של הנכונים של בנינו. אז עכשיו אני אקרא בהוראות מה לעשות, וחשוב אתם מביאים את הקרש, לא הערכה. ועכשיו אני אקרא את ההוראות. אוקיי, אז קודם כל, טוב, סליחה אם אני סתירה, אני אעשה את זה פה. אוקיי. קראו בעיון את ההוראות לפי תחילת העבודה. טוב, זה מה שאנחנו עושים. טוב. רשום כאן, קודם שמתחילים לעבוד צריך לחסות את צביעת העבודה כדי שלא תתלכלך. פה זה שלי כבר מלוכלך, כולו כבר מלוכלך. אז אין כאילו בעיה שהוא תלכלכות. וגם אני אנקה את זה אחרי זה. אוקיי, 3. שימו לב, קודם שמתחילים לגזור ולהדביק, מומלץ לתכנן את עיצוב הכרית לאחר ההדבקה. אי אפשר לשנות את העיצוב.
כאילו אחרי ההדבקה אי אפשר לשנות את מה שעשית על הכרית. אפשר לצייר תחילה רעיונות על נייר, ממש כמו מעצבי מוצר. גם אפשר לעזר בתמונות של הקופסה. אוקיי. בסדר. אני אשים את זה פה נגיד. שלא יתבזבז זמן מהסרטון. אוקיי, אז מה שעושים זה... על זה צריך לקשט. אז פותחים את הציפית. הנה. אחרי שפתחנו את הציפית, ציין אותה. ומה שעושים, לוקחים את המשטח שלך ושמים אותו פה. כאילו, את המשטח הקשיח, כי צריך לעבוד על הקשיח, שיצא טוב. אחרי שאתה מסיימים, צריך להוציא. אוקיי, אז ככה מתחת. ואני מתחיל לקשט. אוקיי, אז קודם כל, צריך פה גם מספריים, שכחתי להגיד. זה מספריים. אז מהמדבקות אתם בוחרים איזה מדבקה שאתם רוצים ומדביקים אותה. לא, איזה מדבקה שאתם רוצים, גוזרים אותה בסביבה. ואפשר להיעזר גם בזה נגיד, זה בציור של הקופסה. אז נגיד, עכשיו, סליחה לרעש הזה תקנים לנו משהו בבית, זה עושה קצת רעש. כן, אני לא אומרת שזה בכלל לא קשה. צריך להוציא את הלבן הזה. אחרי זה יגזור. נעשה את זה כזאתי. אסור, אחרי זה אי אפשר כאילו להוציא את מה שהדבקתם, כי זה דבק גם מאוד חזק. גם רציתי להגיד משהו על הדבק, בינתיים שאני גוזרת. שהוא גם קצת דבק, זה מחר ממש קטן, הוא כזה גודל. וגם לא למרוח הרבה, הוא ממש חזק, הוא יכול לקרוע את הכל. מאוד חשוב. ממש לעשות לחיצה הכי קטנה בעולם. אפשר לעזר גם בקיסם או משהו כזה, לשים כמות קטנה. וזהו מה שרציתי להגיד על דבק. אוקיי. אחרי שגזרתם, כאילו, אחרי שאני גזרתי עכשיו הכי מדויק שאני יכולה, עכשיו צריך אוקיי. מה שעושים זה לוקחים את הציפית שלי, מדביקים את המדבקה איפה שאתם רוצים, שהציור יהיה ככה. לפנים שלכם ככה, אליי. מדביק ככה. אוקיי. עכשיו, מה שעושים, לוקחים את המקל ומגרדים ככה. חזק את כל הציור. כל הציור מגרדים על הציפית. אוקיי. עכשיו
אוקיי. אני מועד קצה השקע בזהירות, ודאי שהמדבקה נצברת. לאט לאט להרים את השקף. חשוב לעבור שוב על הכל, שהכל נדבק טוב מאוד. אוקיי, אולי אני אעשה גם חלק 2 לסרטון אז. אוקיי, נתראה בחלק 2.